קשה לי לחשוב שסרבנות זה עניין סמלי, כי זה כל כך שובר את הקונסנזוס הישראלי. דרך הצבא, שהוא כרגע גוף חינוכי מאוד גדול, לטוב ולרע גם באיזושהי צורה, זה המקום היותר חזק שלנו להשפיע בתוכו. עתליה בן אבא היא סרבנית מצפון, תמר שולב מתגייסת לשירות קרבי בקרקל. שתיהן נפגשו לשוחח על הקשר בין הבחירה שלהן לפמיניזם. הסתכלתי על חברי גרעין שלי והבנתי שלהם אין הרבה בחירה. אותם שולחים לגדוד 50 ללכת לקרב. מתוך הסולידריות איתם, מתוך הסולידריות עם אלפי חיילים שנשלחים לקרב בכל יום, החלטתי שאני חייבת ללכת גם. אני בחרתי לסרב, כי זה נראה לי כמו הבחירה הכי משמעותית והכי משפיעה שאני יכולה לעשות לחברה שבעיניי נמצאת כרגע בדרך מאוד מאוד לא נכונה. אם אני יכולה לבוא ולעשות את הדברים הקשים האלה ולבוא ולהיות איכשהו בן אדם, לבוא ולהיות, לא לעשות את עוד יותר מעשה אלים, לבוא ולהגיד אני מצטערת, זה מה שאנחנו עושים כרגע. להיות במגע עם אוכלוסייה פלסטינאית שיכולה לראות שאני כאילו גם בן אדם מולם, גם למרות שאני בתוך מדים אלה, אבל גם כשאני עושה דברים שהם בפקודה להתייחס אליהם בתור בן אדם, יש לזה ערך מאוד מאוד חשוב מאשר כשיגיעו חיילים במקומי שלא יראו את הדברים כמוני. להיות קול בתוך הצבא, אני פשוט לא יודעת כמה קול יש לקול בתוך הצבא. אני חושבת שהרבה פעמים הבן אדם שנמצא בתוך המערכת נשאב לתוכה. במעשה הסירוב אני מצליחה לעשות דבר שמשמיע את הקול שלי חזק יותר. אני מצליחה ליצור הדים רחבים יותר מאשר שהייתי יוצרת בתוך המערכת. אני לא יודעת מה יהיה הקול שאני מבפנים. מבחינתה של תמר, הצבא הוא המקום האידיאלי לקדם את המאבק הפמיניסטי לשוויון מגדרי שישפיע על הציבור הישראלי בכלליותו. הצבא שלנו שהוא עדיין מאוד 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 מעצב את המציאות הישראלית לחלוטין, ואני חושבת שאין על זה עוררין. להילחם על שוויון נשים בצבא זה להילחם על שוויון נשים בכל הציבור הישראלי. אני חושבת שלוותר על הצבא ולהגיד סבבה, אנחנו נעשה משהו אחר בתוך הנישה שלנו, זה מנותק, כי בכל זאת גם רוב הנשים שאולי לא מדברות במושגים של פמיניזם רדיקלי ופמיניזם ליברלי ואומרות ולא חושבות על העניין הזה, הן עוברות בתוך הצבא, וכשהן מבינות שהן מסוגלות להיות חלק מזה, שהן יכולות לקחת חלק מתוך המערך הכוחות הזה, שהן לא פחות מגברים בתוך העניין, יש לזה משמעות אדירה. הפמיניזם הוא לא תנועה שמקדשת הפעלת כוח על החלשים. אני חושבת שהרבה מהמאבק הפמיניסטי הוא לא לקחת אותנו למקום שהגברים נמצאים בו, אלא ליצור דרך שלנו, שהיא דרך שיוצרת שוויון אמיתי בין כל בני האדם. וכדי להילחם על השוויון שלנו, אנחנו באמת לא צריכות לעשות את זה באמצעים גבריים. אז אני חושבת שיש תפקיד, יש משימה מאוד חשובה לנשים צעירות כמו תמר, שאומרות אנחנו יכולות להתגייס כדי לתת קונטרה לדבר הזה. אני חושבת שזה דבר שהוא עדיין מאוד לא מובן מאליו בחברה שלנו, להיות אישה שעומדת על שלה באופן שלא משתמע לשתי פנים. נשים עם תודעה פמיניסטית מסוימת, כמו שאתם אומרות שנשים הם, שהפמיניזם היא תנועה לא אלימה, דווקא לתוך המקומות האלה, הן יכולות להסליל את זה לאזור אחר. ואני מאמינה שאנחנו באמת מסוגלות להפוך את הצבא, הוא יהיה צבא עדיין, כן? אבל למקום שהוא גם יותר בטוח עבור נשים, וגם אולי לשנות את האופי שלו בהמון צורות. זה לא פמיניסטי בשם ערכים גדולים להפקיר אנשים אמיתיים כאילו בשטח. אני לא חושבת שזה להפקיר אותם כדי להילחם על דברים גדולים, להפך. זה להגיד, המאבק הוא אותו מאבק. אז אני להפקיר את הנשים הפלסטיניות כדי לא להפקיר את הנשים עם ה-M16. אני חושבת שהמאבק שלנו צריך להיות לכלל הנשים ולכלל בני האדם. זו שאלה של על איזה נשים אנחנו חושבות כשאנחנו חושבות על נשים. אני לא חושבת רק על הנשים היהודיות. סרבנות זה דבר שהוא חשוב, אבל הוא לא המרכז. לחשוב על כמות הצעירות שהולכות להיכנס לצבא וש... אני יודעת איך הוא נראה היום, ואני יודעת שלי יש את המסוגלות לשנות אותו, כי השנה יש את השיח החדש של לוחמות כאילו בתוך הצבא, שזה באמת שינוי אדיר, וזה אומר שיש באמת עכשיו ניסיון מתוך הצבא ומתוך המערכת לשנות את הדברים האלה, ולחשוב שלא נילחם על זה, ולחשוב שלא היו את הנשים האלה שנלחמות על זה, זה לא פמיניסטי בעיניי. אם אנחנו כנשים מסוגלות להיאבק ולהביע עוצמה, לא בכוח פיזי מיליטנטי, אז זה הסוג המאבק שאנחנו צריכות לעשות. אני חושבת שהכוח שלי עומד בנקודה הרבה יותר חזקה מהכוח הפיזי שיש לי.
השאלה שנותרה באוויר בתום הפאנל היא הוויכוח הנצחי האם פמיניזם משמעו מתן הזדמנות שווה לנשים לפעול בתוך המערכת הצבאית, מתוך הבנה שמהלך זה יעניק להן כוח חברתי בעתיד, או שפמיניזם צריך לפרק את מוקדי הכוח הגברי מבחוץ, ולהציע אלטרנטיבה אזרחית כדי להשיג שוויון בין נשים לגברים. The BDS is a moral movement that cannot be stopped by Israel because it's the motivation is moral, the motivation is ideological of people who want to send a clear message to Israel. In the last 70 years have oppressed the Palestinian exactly people. Exactly the point. What Ilan is telling you, the Palestinians. The BDS is against the existence of the state of Israel. That's why I told you, don't open it up. This is exactly what the BDS is saying. באופן אולי מעט מפתיע, הרוחות צערו בכנס בנושא פתרון שתי המדינות והחלופות לפתרון זה, שנערך בנווה שלום עבור קהל של פיזיקאים מכל העולם. The Palestinians, on the other hand, never accepted that the Jews have the right of self-determination. But according to the Palestinian narrative, there is no such thing as the Jewish people. Meron said that the Oslo agreement was about building a Palestinian state. No, he then corrected himself. He said, no, it didn't include reference to that in the agreement. This is totally untrue. This was the perception of the left in Israel, that this is the purpose of the Oslo agreement. But Rabin, who was the prime minister at the time, in his last appearance before the Knesset, he explained very clearly what he had in mind when he signed the Oslo agreement. He spoke about some sort of an autonomy for the Palestinians, not about a state. I was personally involved in much of the talks that led up to Oslo as part of the Palestinian team, negotiating team, and I can tell you, assure you, that all of us on the Palestinian side were committed to a two-state solution with everything that implied, with the recognition of Israel's right to exist, with the that came the demand for the recognition of Israel as a Jewish state, I may remind you, came later in time. At the beginning, all we were asked to do was to recognize the right of Israel to exist, and we did. There was no problem. Anyway, and no, much, no. I'm not discussing. No, I did not come into your strategic discussion, sorry. I'm sorry. Okay, I'll forgive you, I think. I've forgiven a lot. The one-state alternative is actually the end of the understanding of the Zionist dream as we understand it. By the way, if I was a Palestinian, I would go for a one-state solution. Israel will disappear in a few years. Nothing will remain. It will be a binational state, and soon it will be a one-national state, and it won't be a Jewish state. One of the best means, from a pragmatic point of view, for a settler colonialist state to survive is to offer partition, for instance. If you don't have the capacity to control all the coveted land, if you insist of also being a democratic settler colonialist state, namely you want really to show that the majority determines the policy, you have to make sure that the natives are always a minority within the electorate. But it's very clear that 1967 created both an opportunity and a conundrum to the settlers. From an Israeli consensual perception, the two-state solution is a tactical solution to the problem of how to have the land without having the people. Now, in the EU, we have independent states, and here we are talking about Israel and Palestine, but there is freedom of movement and freedom of residence for all. A German can live in France without asking any permission, and vice versa. We think that such an idea, creating an Israeli-Palestinian confederation, a strong confederation that will ensure the rights of all Israelis and Palestinians all over the land, and freedom of movement, freedom of residence, I think this will be a basis for reconciliation. It will be a basis for a new language of hope.
קוראים לי נועה גור גולן, אני בת 19 מנתניה, וב-12 לשביעי אני הולכת לסרב להתגייס מטעמי מצפון. ההחלטה לסרב לא באה ביום אחד. אפילו כשהייתי קטנה אני חלמתי להיות טייסת, זה היה החלום הכי גדול שלי. לאט לאט התגבשה בי ההבנה, אני חושבת שזה היה ממש לפני מלחמת צוק איתן, שהבנתי כמה אני עוד לא יודעת, והתחלתי לשאול ולחקור ולקרוא ולהבין שקיימים כמה נרטיבים, וזה לא רק הסיפור שלנו. אני חושבת שמה שמוביל אותי, הוביל אותי לסירוב שלי, הוא קודם כל האינסטינקט הפציפיסטי שלי, שאני לא מאמינה שאלימות היא אמצעי כדי להשיג מטרות. ואני לא הייתי מתגייסת לצבא בשום מקום בעולם, או לשום גוף אלים, כי אני פשוט, המחשבה להשתמש באלימות מעוררת בי אפילו כאב פיזי. זה היה הדבר הראשון שהוביל אותי לסירוב שלי. השתמשתי בדרך החוקית של לקבל פטור מטעמי מצפון. כדי שאני אוכל לתרום לחברה בדרך שאני מאמינה בה, שתהיה אפקטיבית, בצורה חברתית, בצורה פעילה, שתוביל למקומות שאני מאמינה בהם, שהם מקומות של חיבורים, של שוויון, של שלום. אני כן מאמינה שזה אפשרי, ואני לא מוכנה לקחת חלק במערכת שמאמינה שאלימות ואמצעים אלימים ונשק ומלחמות יובילו אותנו למקום כזה. שני האחים הגדולים שלי שירתו בחיל הים, ובפעם הראשונה שסיפרתי להם שאני לא מתכוונת להתגייס, הם די הגיבו לזה בהלם. וככל שדיברתי איתם יותר והסברתי להם את המקום שממנו אני באה, אני חושבת שהם מאוד מעריכים את הכנות שלי ואת העובדה שאני הולכת עם האמת שלי עד הסוף, שאני לא מוכנה להצהיר שאני דתייה או ללכת לקבן, והיום הם התומכים הכי גדולים שלי. אחד הדברים שעזרו לי להגיע להחלטה הזאת הייתה עובדה שראיתי שאני לא לבד, שיש עוד אנשים ונשים שחושבים כמוני. אני זוכרת שנכנסתי לעמוד פייסבוק של מסרבות וראיתי למשל את הסירוב של עומרי ברלנס, שהיא גם סירבה מטעמים פציפיסטיים כמוני. ועצם הידיעה שאני לא לבד ושיש לי במי לעזר ושאני חלק ממשהו גדול יותר, מרשת מסרבות, שמאמינות בכוח של הסירוב כדי להוביל לשינוי. במערכת החינוך למדתי שנים על האחר הוא אני וקבלת השונה ולפעול תמיד נגד אלימות. ואז כשפתאום באתי ליישם את השיעורים שלמדתי בבית ספר, פתאום הסתכלו עליי במבט לא מבין. ואני חושבת שזה בדיוק זה. ועצוב לי שאין יותר מפגשים בין פלסטינים לישראלים, בין ערבים ליהודים. אני חושבת שהמצב הנוכחי, שבו אנחנו בחוסר ידיעה ובחוסר היכרות, פשוט מאפשר את המצב של החוסר ביטחון, של המלחמה ושל הדיכוי להימשך. ממזמן הצבא שלנו כבר לא רק צבא ההגנה לישראל. אני חושבת שהיום אנחנו נמצאים בסיטואציה שאנחנו מתקיפים בלי לחשוב, שאני חושבת שאנחנו, כשאנחנו שולטים בעם אחר וכל הזמן מנמקים את זה מטעמים ביטחוניים, אני חושבת שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו שוב, האם זאת הדרך הנכונה, האם באמת אנחנו מגנים על עצמנו והאם אנחנו חופשיים באמת ובטוחים באמת כשאנחנו שולטים בעם אחר. אני לא מאמינה שבאמת מגיע לי לשבת בכלא בגלל מה שאני מרגישה בפנים, אבל אני חושבת שעצם זה שאני אשב בכלא ואני מוכנה ללכת עם האמת שלי עד הסוף, זה גם כל קורה, וזה יהיה בעצם איזשהו, יאפשר לי איזשהו מיקרופון לצעוק את מה שאני מרגישה. אז הייתי רוצה לאפשר לעוד אנשים לשמוע מה אני חושבת, למה אני מסרבת, ואולי לשאול גם שאלות את עצמם. الارض إلنا للوطن والحب عصفور المجد غنى للامل والشوق صبغنا ايدينا بالحنة لثوار العرب كلهن تحيه مقدمه منا لكل الدنيا صرختنا الارض إلنا الارض إلنا الارض إلنا احنا جيل ما عصرناش الانتفاضه ولا النكبه ولا اي من هاي الاحداث، بس احنا قاعدين بنعاصر الشهيد اللي انقتل بكفر قاسم قبل كم يوم، بنعاصر هدم البيوت، بنعاصر القمع والتغييب داخل المجتمع الفلسطيني. النكبه هي كانت بدايه النهايه،
كانت بداية تهجيرنا كشعب فلسطيني. في يهود يعني بصيروا عنصريين بطريقة غير مباشرة، يعني هم بيعلموهم بالمدارس الطريقة العنصرية. أنا من ناحيتي إنه مهم يعرفوا النكبة، يعرفوا تاريخنا. من إحدى الأشياء اللي خلتني أفوت بالوطنية اللي هي الأشعار والأدب العربي وهيك. קבוצת צעירים פלסטינים מאום אל-פחם, צאצאים למשפחות שנעקרו ב-48 מכפריהם, נפגשת בכל שבוע לשיחה בנושא זהות, דיכוי לאומי ונקבה. הם חלק מפרויקט עודנה, שבנו בעברית, שעוסק בקידום ותכנון של שיבת הפליטים הפלסטינים. בחד בשביל הג'הל לחקיקה, אנחנו מהג'רים, אני مش מג'הל לחקיקה, אנחנו الواقع انه انا عايش بالمفاهم انا ولد بالمفاهم ما صار شيء شيء وما صار شيء نكبه انا أنا عايش مكمل حياتي. اليوم لقاء عن الهوية القومية اللي رح نعرض، رح نجيب فيه كل شخص منهم رح يجيب موروث قومي أخذه من أجداده اللي هو بعبر عن هويته القومية. إيش بدك من المجموعة؟ إيش بدك من الشباب؟ أنا بدي شبيبي إنه من خلال هذا الموروث اللي هم أخذوه من أجدادهم إنه يترسخ فيهم هاي هويتهم القومية أكثر، تترسخ فيهم إنهم فلسطينيين. بس ليه اخترت العملة بالذات؟ يعني إنه هو إشي معروف بكل العالم، يعني عملتنا هي عملة فلسطينية مثلاً، شكل عملة إسرائيلية. ميل وعشرة ميل سنوات ال 41 و 42. هذا يعني هذول العمل، يعني أول شيء سرقتهم من سيدي، خلينا نقول هذول العملتين إنه بعبرن عن كثير أشياء، إنه إحنا بكينا موجودين في. أنا فرحة جواتي يعني تملكني لما أحمل هاي العمل، وكأنك بتشعر إنك أنت مثلاً مواطن في دولة فلسطينية. המטבעות מצד אחד הם הוכחה לקיום הפלסטיני בארץ לפני 48. לעומת זאת, הספרים שעינב הביאה מבטאים עבורה ערכים לאומיים מהותיים. فلسطين واجبات الامه، وهذا الشيء اللي غسان كان فاني مبينه، غير انه احنا تحت القصف. هو انسان ما كان انسان عاشق، انسان كاتب، انسان مثقف متعلم، هو مثال رائع للانسان الفلسطيني المقاوم الصحيح. بس بكر هدف اني اجيب مفتاح انه لما جدودنا تهجروا بالنكبه و صار عملية تهجيرهم، ما اخذوش رخص بيوتهم ولا اخذوا مصاريهم ولا اي شيء، اخذوا بس اخذوا مفتاح بيوتهم، لانه معرفين انه العودة حتمية، العودة راح تيجي ومش رايحين يعني يطولوا. בזמן שמערכת החינוך בישראל מעלימה ומכחישה את ההיסטוריה הפלסטינית, הקבוצה מהווה עבור בני נוער אלו מקום בטוח לדבר על מה שלא כתוב בספר האזרחות. طبعا اليوم في زي ما كل التغييب من ناحيه منهاج مثلا من ناكب كتب الثانويه او حتى اليوم كتب الابتدائيه بحسسوك انك انت مواطن اسرائيلي. بجي بسال قدام الطلاب داخل مدرسه الاعداديه وادي نسور، انه منكم بيعرف شو صار بيوم الارض؟ وقابل بالسكوت، لانه ما حدا بيعرف، لانه ما حدا عنده فكره، ما حدا مهتم، ما حدا يعني فيش. القضيه ماتت، احنا هدفنا نحييها اليوم ولو بشكل بسيط. شو هدف الدولة هنا؟ هون بتلعب الدولة لعبة حلوة، بدها تحمي هاي الشباب وتخلي هاي الشباب بس تفكر بالماديات، عشان ما نحكيش احنا بالسياسة. بدهم ينسونا القضية كلياتها، بس لا فشل طبعاً. إنه احنا مبسوطين إن انتم موجودين عن جد، وانتم جزء مش بس من مجموعات شبابية اللي بتشتغل وبالآخر تخلص شغل بعد كم شهر. يعني الأمل إنه احنا نخلق جيل واعي يكون جزء من حراك شبابي يرجع موضوع حق العودة للأجندة اليومية لكل الأحزاب ولكل الأطر الفاعلة ضمن السياسي. العودة إشي اللي إحنا مش بس نحلم فيه، إحنا يعني المفروض وجودنا هون هو نابع من إحنا من آمن بهذا الحق وبإمكانية تحقيقه وبحتمية حتى تحقيقه، مش بس إمكانية. في شاستو مشتتفي بروجكت عودنا بشنين القدموت، גם צעירים אלו יבקרו בהמשך בחורבות הכפרים ובמחנות הפליטים, ילמדו על הנכבה ואף יבנו מודלים ליישובים חדשים למימוש השיבה בפועל. שמונה חודשים לאחר שסיימו את משט הסולידריות מברצלונה לעזה, התכנסו נשות המשט בפרלמנט השוודי
והציגו את מצב תושבי עזה, ובפרט את מצבן של אנשים תחת המצור. Governments fail to undertake serious and concrete action. It is the people of conscience, like you, who rise and counter persistent violations. And we remain indebted to you for working to achieve peace and justice on behalf of the Palestinian people. My suffering is like everyone in Gaza. It's my mother's, not personal. My mother's sickness. She's suffering from asthma like 11 years old, years ago. She can't find the proper medicine here in Gaza. בהיותן תחת סגר, נשים מעזה לא יכלו להשתתף בכנס. אך קולן הועבר באמצעות וידאו, בו הן הציגו את המצוקות ההומניטריות שלהן. משתתפות המשט חלקו את חוויותיהן מול הצבא. We were strip searched 2 or 3 or 4 times. Every place we went, our bags went through metal detectors. This was a minimal experience in relation to what Palestinians go through every day. But you could feel the intensity of that degradation on your human dignity, even as it was done kindly, politely, and people would turn around and say, no, we did everything we were supposed to do. We didn't get our phone call. So there was a moment when all the ambassadors of almost everybody else was there. We were in a courtyard. Every one of our comrades was sitting outside with the consular representatives, myself, Dr. Fauzia and Samira were put into a cage right there by the and I was saying, why are we in a cage when everyone else is sitting here talking to their consular representatives? And they said, you are in a cage. And in that moment, Samira said something to me. She said, in this moment, we are a little bit closer to our Palestinian brothers and sisters. Because we are wearing a hijab, because we are brown, because we don't have our government supporting us, they will put us in a cage and make us feel terrible. Talk about Gaza. I've been in Gaza and on the dignity boat in 2008. We got into Gaza. And what we saw in Gaza was the airport bombed to the ground by the Israeli military. What we saw in Gaza when we arrived at the hotel was the man saying to us, you're only the second people who've crossed the sea. And 40 years to come into our hotel, we have been completely cut off from the world. This is not acceptable in a civilized world, and we demand those in power break their silence. Because if they have a conscience and they can go to sleep at night and think of little children in Gaza and in Palestine not having a future, my God. נשות המשט ומשתתפות הכנס קוראות לסולידריות עם תושבות ותושבי עזה, סיום הסגר על העיר והשכנת שלום המבוסס על הומניות ואמפתיה. Never be silent.